נתתי לבד בסדר בונה, כשהשתחררתי מצה"ל. באמת חושב שעשינו דברים גדולים. ב-1969 הגעתי לראשונה מטעם סרבי בונה לשארם א-שייח. עבדתי עם הבדואים, אבל זה לא סיפק אותי. ניסיתי לגייס את הביטניקים ששכבו על החוף. היו חוויות מאוד מדהימות. גלה לי איזה בחור, דווקא בחור ישראלי. הוא פתר לי בעיות שמומחים בארץ שהיו מגיעים בטיסה באופן מיוחד לא פתרו אותה. היה קשה, אבל היה חום גדול מאוד, אבל הייתה אווירה, וחוף הים נתן את הכיף. וגם המדבר עצמו היה מדבר קסום. זו מין הרגשה של ראשוניות, של סיפוק אדיר.